שלום לכולם, היום גיליתי שהרבי מלובביץ', יותר נכון מישהו בשמו, פתח פרופיל בפייסבוק. הנה תסתכלו, נולדתי ב-18 לאפריל 1902 ונולדתי ברוסיה, והנה התמונה שלי מילדותי. איזה רעיון מדהים ומעורר השראה. האם תפתחו פרופיל לאבא שלכם, לסבא שלכם, לסבא רבא שלכם, אבל כדאי לפתוח גם דף פייסבוק ציבורי, כי פרופיל אישי יש לו מגבלה של 5,000 חברים, וזה מה שכתבתי על הקיר של הפרופיל שנפתח. אז שיהיה בהצלחה. איזה רעיון מצחיק ומדליק, אבל כדי לקדם את העסק שלכם עדיף דף. אז שיהיה בהצלחה.